היי חברים, בשביעי לשני תהיה פה סדנה מדהימה בפוטו פריק. יום שישי, שעה 10 בבוקר, יהיה כאן הצלם אודי קצמן. היי אודי, מה נשמע? מה שלומך? אני הבנתי שאתה הולך ללמד אותנו איך מצלמים עם גרין סקרין, ואיך לערוך עם גרין סקרין, גם בווידאו וגם בסטילס. הייתכן? אנחנו הולכים ללמוד את כל הסודות. כל הסודות של גרין סקרין, יום שישי, כאן, שעה 10, צלם אודי קצמן יהיה כאן ויסביר לכם את כל מה שצריך לדעת על איך לעבוד עם גרין סקרין. נפגש שם? בטח, תבואו, יהיה כיף.